חבר'ה, היום נשחק סופר אדוונצ'ר. בואו נתחיל. חבר'ה, הסתכלו אפילו את הסקין שלי שאני כזה טוב. הסתכלו, הוא כזה קשת. יש לי גם משקפיים. בואו נלך למפתח. דרך אגב, אני משחק דרך הטלפון. זה יותר קשה. בואו נציל אותו. בום. צ'קלקה בום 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 בום. בום צ'קלקה בום בום. טוב, בואו נמשיך. מצביע. מה זה? תמות. בום. מצביע. תגיבו לי גם בתגובות אם תרצו עוד סרטונים כאלה. רק להגיד, אני מצלם את זה עכשיו ב-9 בלילה, אז בבקשה שימו לייק וסאב. טוב. ככה, כן. אוקיי, בום בום. הצלחתי. רק שתדעו, זה יותר קשה ממה שזה נראה. בואו נתחיל. בואו נמשיך. טוב. לא! פספסתי את הכסף. יש כאן יותר כסף. בואו ניקח את המאני. אני לא הולך לעשות את זה, יש לי קיצור דרך. טוב, נמשיך. מטבעות, מעגלים. מטבעות, בואו ניקח עוד מטבע אחד. בואו עכשיו ניקח את זה, בום. תמות. קפיצה לראש. קח קפיצה לראש, בום. מאני. עם הקרב. קפיצה לראש. קפיצה לראש. רגע, אני קודם את המאני, מדומני. לקודם שלח הודעה. טוב. נראה אותך. קפיצה על הראש. עוד קפיצה על הראש, בום. אתם רציתם. טוב, רגע. מה זה? למה יש שם עוד ביג 2? לא! אוקיי. רגע, נזכרתי שיש כאן עוד איזה משהו. נציל אותו, כן. חבובים. בואו נעשה ככה, בום. בום, צ'קלקה בום. שלום לכם חבר'ה. בואו נציל אותו. יפי. הצלנו אותו. בואו נמשיך.
טוב חבר'ה, לא דיברתי איתכם כבר הרבה זמן, בואו ניפול לבוס. בואו נתחיל. צ'פלקה. זה בוס קשה. בואו ננסה. סתם בשבילי הוא קל, אני פשוט עושה סיבובים, בים. אוקיי, להציל אותו, הבנתי. עכשיו, להתחיל סיבובים. קודם לתת לו מכה. קבל את זה. סיבובים. סביבון, סוף. הוא חדום. בוא נרוג אותו. צ'ה. סיבובים. ניצחנו.
טוב חבר'ה, לא דיברתי איתכם הרבה זמן. בואו נתפש. בום, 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 בום. יש לי קיצור דרך. לאן נלך? קח קפיצה על הראש, עזוב אותי. מטבע. בא לי עכשיו רק מטבעות. מטבע. הרבה מטבעות יש שם. אוללה. לקחתי מטבעות. מטבעות. כסף. בא לי רק כסף. בוא ניקח את הכסף. כסף. בוא ניקח את הכסף. כסף באמצע, כסף בצד. וואלה, בים פום. מה זה קול הזה? למה הוא כל שנייה עושה? הוא קופץ. תקשיבו לזה. אין לי מושג אם אתם שומעים את זה, אבל אם אתם שומעים את זה, למה הוא עושה את ה... אם אתם לא שומעים את זה, כל פעם שהוא קופץ הוא עושה... טוב חבר'ה, כאן הולך להיגמר הסרטון, רק בואו נציל אותו וזהו. קדימה. שלוש הבא, בום. טוב חבר'ה, זה סוף הסרטון, ביי. זה סוף הסרטון, ביי. אני אגיד, זה סוף הסרטון, ביי.